אנחנו נסביר איך בונים אתר אינטרנט באמצעות קלוד AI, אתר רישום. אז בעצם אנחנו לוקחים את הפרומפט שיש לנו, מעתיקים אותו, מדביקים אותו בתוך הקלוד, מריצים, ובעצם בזמן שהוא מריץ את התשובה, אנחנו כבר פותחים את הגוגל שיטס, פותחים את האפ סקריפט, מוחקים, מעתיקים בעצם את הסקריפט שקלוד נתן לנו, מוחקים את הסקריפט הקיים, מדביקים, לוחצים על פריסה, ובעצם עושים לו את הדיפלוימנט דרך אפליקציית אינטרנט, בוחרים לו את השם שאנחנו רוצים, בוחרים את כולם, ואז הוא מבקש ממנו הרשאות. ברגע שהוא מבקש הרשאה, אנחנו מזדהים, יש פה תמיד את העניין הזה, שימו לב איפה לוחצים, ובעצם אנחנו בפנים ויש לנו אפליקציה, מעתיקים את הפרטים שאתם רואים כאן, גם את הפריט השני, מדביקים אותו בקלוד ולוחצים ממש על Enter. בזמן הזה הוא נותן את הקוד ב-HTML, ובזמן שהוא כותב אנחנו כבר יכולים לקדם את האתר עצמו בגוגל סייטס. אז אנחנו נכנסים לגוגל סייט, טיפה עורכים את הדף, אפשר בעצם להוסיף איזה תמונה או עיצובים אחרים, טקסט או דברים אחרים שאתם רוצים. מסדרים טיפה ומעצבים, ועכשיו אפשר לעבור לקלוד בחזרה ולהטמיע את הקוד ממש באזור שאתם רואים עכשיו. מעתיקים את הקוד על ידי הלחצן למטה, מדביקים אותו ועושים הבא. בעצם מה שקורה עכשיו, הטופס קיים באתר, פשוט נשאר לערוך אותו ולשים אותו במקום, ובעצם בוחרים לו את השם, איזה שם שאתם רוצים, שם שהוא מקובל באנגלית עם אותיות, ובעצם מפרסמים את האתר. אנחנו נכנסים לאתר ובודקים שבעצם הכל תקין. נכנסים, ממלאים את הטופס, בודקים שכל השדות אכן עובדים כמו שרצינו באפיון, ועושים שליחת טופס. כאן אנחנו ממש רואים את השגיאה, מעתיקים את השגיאה, נכנסים לקלוד, מדביקים את השגיאה בקלוד, מריצים אותו ונותנים לו לרוץ כמה שניות. עכשיו מה שהוא עושה, הוא עובר לקוד אחורה, הוא בודק מה הטעויות, מה השגיאות שלו, ובעצם הוא מבקש מאיתנו לעשות את זה בכמה חלקים. אז אנחנו נבקש ממנו לכתוב את הקוד מחדש באופן מלא, כדי שנוכל פשוט להעתיק ולהדביק אותו. אז הוא כותב לנו ממש את הקוד, מחכים כמה שניות. ברגע שהוא מסיים, מעתיקים את הקוד, חוזרים לגוגל סייט, לוחצים על העט הקטן על העריכה, בוחרים את הכל, מדביקים את הקוד החדש ועושים שמירה. ושוב עושים פרסום, דיפלוימנט בעצם, מפרסמים ונכנסים לאתר כדי לבדוק. ניכנס לאתר ונמלא שוב את הפרטים, נראה שהכל תקין, כל השדות עדיין עובדים, הכל תקין, ושולחים את הטופס, והנה הטופס הצליח. איך נראה שהטופס הצליח? נכנסים לגוגל שיטס ורואים ממש הנתונים הוזנו. מוסיפים שורה ומקלידים בזריזות את השמות של השדות, בעצם את השמות של העמודות. וככה עכשיו נבדוק את הלחצנים הנוספים שיש לנו, שזה הלחצן של הניווט וההוספה ליומן. אנחנו רואים פה שהם עובדים ותקינים. אז למדנו והתנסינו בבנייה של אתר ודף נחיתה באמצעות קלוד, גוגל שיטס וגוגל סייטס. מקווה שנהנתם.